בואו תלכי אוכל ואני עדיין לא הסתרקתי, what the fuck. כי אז הנה הקופסת אוכל שלי פית. זאת הקופסה רגע. אז קודם כל אני שמת זיתים. ושמתי מדי הרבה. טוב, שמתי זיתים. What did we do? הבאתי מלפפון, אני אחתוך אותו. אז אוקיי, חתכתי את המלפפון, אני אחתוך אותו רק לעיגולים. אז הנה זה נראה ככה. ועכשיו ללחמניה. אז ככה. אני פשוט שמה ככה. וזהו. סליחה, ואני אעשה לכם גם סרטון שאני הולכת לקניון לסרט, ואני הולכת לקנות לנו דברים להלווין, כי היום בלילה אני הולכת עם חברות שלי לדפוק בדלת.